המחזה של טנסי וויליאמס, בבר הזכוכית. נצפה כרגע בקונפליקט בין אמא, אמנדה, לבנה מורד תום, והשחקן הוא אסף אשכנזי. משחקת איתו שחקנית אורחת, אמו בחיים, אורנה. אמא בקטע. תודה רבה. מה לעזאזל את רוצה שאני אעשה? מה קרה לך פתאום, אידיוט שכמוך? אין לי שום דבר שאני יכול לקרוא לו שלי. תפסיק את הצעקות האלה. את החרמת לי את הספר. נכון, אני לוקחת את הספר הגועלי הזה וזורקת אותו לספרייה בחזרה. אני לא חושב שיכניסו לבית של טינופת שכזאת. בית? בית? מי משלם שכר דירה? מי הופך את עצמו לעבד? שלא תעיז. לא, לי אסור לדבר. אני אראה לך. אני לא רוצה לשמוע יותר. אתה תשמע. לא, אני לא אשמע, אני הולך. חזור הנה מיד. חוצה. חזור הנה מיד, אני לא גמרתי לדבר איתך. תקשיב, ומספיק עם החוצפה הזאת. הסבלנות שלי הולכת ונגמרת. ומה את חושבת על הסבלנות שלי, אמא? את לא חושבת שגם הסבלנות שלי יכולה להיגמר פעם? אני יודע, זה נראה לך לא חשוב שבין הדברים שאני עושה לבין הדברים שאני רוצה לעשות יש הבדל קטן. את לא חושבת? אני חושבת שעשית דברים שאתה מתבייש בהם. בגלל זה אתה מתנהג בצורה כזאת. אני לא מאמינה שאתה הולך ערב וערב לקולנוע. שום אדם לא הולך ערב וערב לקולנוע. אתה חוזר מתנודד, ממלמל כל מיני שטויות, ישן 3 שעות, ואחר כך הולך לעבודה. אני כבר מתארת לעצמי איך אתה מנמנם בעבודה, ושאתה במצב נורא. כן, אמא. במצב נוראי. נכון. אתה במצב נוראי. כן. מה קרה לך? מה קרה לך פתאום? תקשיבי! את חושבת שאני משתגעת לבית המסחר? את חושבת שאני מורה בחברה המאוחדת לייצור נעליים? את חושבת שאני מת לבזבז 55 שנה בעולם הפלורנצנטי? אני מעדיף שמישהו יפצח לי את המוח בגרזן מאשר ללכת לשם בכל בוקר. אבל אני קם, אני הולך. כל פעם שאת נכנסת וצומחת את הקומורו, חושב בליבי כמה טוב להם למתים. אבל אני קם, אני הולך, בשביל $67 לחודש. אני מוותר על כל מה שאני חולם לעשות ולהיות אי פעם. ואת אומרת לי שאני חושב על עצמי, אמא, שכל מה שאני חושב הוא רק על עצמי. אם הייתי חושב על עצמי, אמא, הייתי נמצא במקום שהוא הלך אליו. מקום הרחוק ביותר שאפשר להגיע אליו בעזרת כלי רכב. אני הולך. אל תתפסי אותי. לאן אתה הולך? אני הולך לקולנוע. אני לא מאמינה לשקר הזה. אני הולך למאורות חשיש. כן, מאורות חשיש. הצטרפתי לכנופיה של אל קפונה. אני רוצח שכיר. אני סוחב תת מקלע ונזנתיק של תינוק. אני מנהל רשת שלמה של בתי זונות בעמק. קוראים לי ההורג. וינגפלד ההורג. אני חי חיים כפולים ביום. אני פקיד צנוע וישר בבית המסחר. ובלילה אני קיסר פרוע של העולם התחתון. הייתי מספר סיפורים שלא הניחו לך לישון לילות שלמים. אוי, מה הם מתכוננים לפוצץ את המקום.
הם מתכוננים לבוא לילה אחד ולהרים את כולנו גבוה, גבוה עד לשמיים. אני אשמח, יום מושלג מאוד. גבוה תשמחי, גבוה, גבוה, אני מכיר שבת הכיר. אני אוהב תכלת, יאללה 17 מחזרים לו את שכבה זקנה וקשקשנית שכמותך.